אתם גרים ברחובות. אני מאמין לא כולכם, רובכם. אתם יודעים, יש פה את הרב הראשי, הרב קוק. אימא של הרב קוק, אני לא יודע אם מכם מכיר את הסיפור הזה. אבל ככה, קצת שיהיה ככה, הקשר בין זיכוי הרבים לבין רחובות, אז עלה לי הסיפור של האימא של הרב קוק. ואתם לא תאמינו, היא קודש קודשים. ויום אחד שוטפת כלים, חנוש. שוטפת כלים. ובאמצע שהיא שוטפת כלים, היא ראתה אחד מתחת לחלון, שבכביש עובד קשה, ממש קשה, מזיע. מה זה מזיע? וזה לא כמו הדור שלנו, הם רואים מזיע, קוביות, משתגות, חמות, ההוגיות. לא, זה דור של אמהות צדיקות, קדושות, שרואות אדם מזיע, מרחמות. אין תלכלוך, תאורות. קרא לו, אמרה לו, יבני, בוא, בוא רגע, בן שלי, בוא תיכנס רגע, בוא. אמרה לו, קח מים, תשתה, שפוך על עצמך קצת, תתנגב, קח. כך, אמר לה, אמא, באמת תודה, וזה, באמת תודה. ראתה שהוא עצוב, אמרה לו, מה אתה ככה עצוב? למה אתה ככה עצוב? מה יש לך? מה בן שלי, מה יש לך? אמר, לא, אתה יודע, אתה חיים ככה, חיים לא קלים, אמא, חיים לא קלים, דודה, חיים לא קלים. אמר לו, נכון, שאתה רעב? אתה רעב, נכון? אמר לה, אמא, מה אני אגיד לך, אמא, לא אכלתי כבר כמה ימים. אמרה לו, כך, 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 בן שלי, תאכל. שב, תאכל, השאיר הדלת פתוחה. הלכה, הכינה לו, בישלה לו, אמרה לו, אתה לא קם, אתה תחזור, עבודה לא בורחת, תאכל. מסתכלת עליו, אומרת לו, למה אתה ככה עצוב, מה יש? אומר, אני אגיד לך את האמת, יש לנו בעיות בבית, אני ואשתי, גם כלכליות, גם בשלום בית. לצערי, אני מאוד מתגעגע לבנים שלי. אומרת, איזה בנים? מה איפה הבנים שלך? הוא אומר, הגיעה עובדת סוציאלית. הבן הזה לפני הרבה שנים. והשכנים אמרו, יש בלגן, אין מה לאכול, אבא עובד, האישה, בלגן, ריבים, ילדים מוזנחים, הילדים שלי לא מוזנחים, כל מה שהתפרנסתי, הכל הילדים שלי, זה לא נכון. אומרת, בסדר, ואיפה הילדים? בוכה, איפה הילדים? הוא אומר, לקחו לי את שתי הבנים לקיבוצים. מה קיבוצים? מה הם באיזה קיבוצים? חס ושלום, אתה יודע מה, מלמדים בקיבוצים, בקיבוצים בית כנסת פותחים פעם בשנה ביום כיפור, מה אתה לא? כל שעושים שם ברית ותפילין, באיזה קיבוצים, מה פתאום, למה? התחילה לבכות. אמר לה, אמא, אל תבכי. אומר, טוב, תאכל, תאכל, אומר לו, תאכל, כפר, תאכל. אמר לו, יבני, רק בזמן שאתה אוכל, תחתום לי על טופס, בסדר? מה זה הטופס? היא אומרת לו, ייפוי כוח, שאתה מייפה את הכוח שלי, שאני יכולה לקחת את הילדים. אמר לה, איפה תקחי? מה אתה דואג? אמרה לו, ילדים שלך, ילדים שלי. תחתום, חתם. מספר הבן שלה, הרב קוק, הרב הראשי של רחובות, הוא אומר, אמא נסע לקיבוץ עם פי כוח. הביא את כל המסמכים הנדרשים, תוך 24 שעות השיגה לו הכל, המציאה לו הכל, באה למזכירות של הקיבוץ, הוציאה את הילדים. אומר, אתם לא תאמינו, אני הבן שלה, אני זכיתי לראות שתי ילדים, שתי אחים, גודלים אצלנו בבית. אוכל, שתייה, לינה, הכל. הילדים האלה גדלו בבית שלי. הילדים האלה, אמא שלי גידלה אותם, היא אפילו לא הכירה אותם. היא בסך הכל ראתה אדם מצטער, בוכה, שלקחו לו שתי ילדים. הוא כל יום היה בא, מבקר את הילדים, הייתה שולחת, הייתה באה, גידלה אותם, גידלה אותם, חינכה אותם, טיפחה אותם, במקום קיבוצים לימדה אותם תורה. הרשיבו אותם, תקראו תהילים, קחו, צחקו, מה חסר לכם, תלבשו, תתקלחו, תאכלו הכל שלכם, כפרה עליכם, רק תהנו, תחיו. הילדים גודלים, נכון, עם השנים. שמשקיעים בהם לא שוקים. מי שלא משקיע, שוקע. אתם יודעים מי זה אחד הבנים? הרב ראובן אלבז בירושלים. הרב ראובן אלבז, מגדולי וראשוני מזכי הרבים בארץ ובעולם, הרב אלבז בירושלים, זה הבן של אותו אבא שהרבנית קוק ריחמה עליו וגידלה אותם בבית. ואומר הרב קוק, רבה של רחובות, אמא עשתה מעשה אצילי גדול ונורא, אבל היום
אתה בשיעור תורה אחד, מפיץ אותו בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, בחרת טוק, בגיהנום טוק, אתה מפיץ אותו ביוטיוב, ביוחרת, באיפה לא? דיסק, אמפי שלוש, שולח קישור, משהו! אתה יכול לגרום לאבא לגדל את הילדים שלו, בבית שלו, ולהוציא ערבל בזבה! בזכות קישור אחד, או דיסק, או איזה USB ששלחת, ונתת ליהודי שאיבד את הדרך, איבד הכרה.